אני שם דה, לא יודע מה זה, זה. הוא בעיה וזה לטיול, זה עכשיו, לטיול ארוך יותר, תוכלו להמשיך עם הכביש, לעבור את אתר הקמפינג, עד תחילתו של שביל לאגו רוקה, הממשיך 5 קילומטר אל הגבול עם צ'ילה, עדיף לא לחצות אותו. כקילומטר וחצי מתחילת המסלול, מוביל שביל צדדי 3 קילומטר מימין אל סארו גוונוקו, התלול, ממנו נשקף נוף מרשים. אליו ניתן להגיע באוטובוס, או הנקודת מוצא לכמה שבילים קצרים ויפיפים, כדי לראות את התמונה מלמעלה, תלו המפה של לשכת התיירות, המידע לתיירים, או במשרד של רשות הפארקים. טוב, זה אנחנו לא נעשה, ונכון נקרא. למה לא?